שלום ילדים, אני שמחה לפגוש אתכם. אני יודעת שעוברים ימים מאתגרים על כולנו, ימים שאנחנו לא רגילים, תמיד מכירים. אולי נערכנו לזה קצת בתרגילים שעשו לנו בבית ספר, בגנים, לפעמים גם בבית. הכינו אותנו שאולי יכול להיות איזשהו מצב של חירום, ופתאום זה הגיע. אבל אני לא רוצה לדבר כל כך הרבה כי יש לי חברה טובה שקוראים לה טופי. נראה לי שהיא צריכה שקצת תעזרו לה. היא קצת מודאגת וקצת מוטרדת וקצת לא יודעת מה לעשות עם כל המצב הזה שנקרא מצב חירום. אז אולי נקרא לה ונשאל אותה מה היא מרגישה, מה עובר עליה, מה יכול לעזור לה, ובכלל, מה קורה עם טופי? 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 מה דעתך לבוא ולפגוש את הילדים? להגיד שלום? מה עכשיו? כן. עכשיו? כן, ממש עכשיו טופי. ממש עכשיו. אבל אילנית, מה טופי? אני לא יכולה, אני עסוקה. במה את עסוקה טופי? מה יש לך כבר לעשות? לא שמעת? יש מצב חירום. עכשיו יש מצב חירום שצריך לטפל בו מיד. כולם להיכנס לחדרים, לממדים, צבע אדום. טופי, את מוכנה להירגע? באמת? איזה צבע אדום עכשיו? אולי החולצה שלך אדומה. וואי, נכון. את יודעת שאני ממש אוהבת צבע אדום? גם אני אוהבת צבע אדום. אבל תסבירי לי טופי, למה עכשיו נכנסת לכזה לחץ? אין צבע אדום. אבל אילנית, אומרים שיש מצב חירום, ולמצב חירום צריך להתארגן. נכון טופי. אז קדימה. טופי, תירגעי. מה קורה לך? זה נכון שאנחנו נמצאים עכשיו בשגרה שנקראת שגרת חירום. אנחנו לא הולכים לבית הספר, נכון, ולא הולכים לגנים, נכון, וגם לא הולכים לעבודה טופי, נכון. נו, זה מצב מסוכן מאוד. טופי, זה נכון שזה מצב מסוכן, מתוקה שלי, אבל לא כל הזמן אנחנו במצב חירום. יש רגעים שבהם אנחנו שומעים את האזעקה. נכון, אילנית, אני לא אוהבת את האזעקה הזאת. היא סוגרת לי את המוח, את האוזניים, אני לא אוהבת את זה. וזה עושה לי עצוב בלב. טופי, אני מבינה אותך. את צודקת. אני יודעת. גם לי זה לא נעים לשמוע אותה. ואת יודעת מה? אני בטוחה שגם לילדים שרואים אותנו עכשיו, זה גם לא נעים להם. כי זה לא צליל שאנחנו אוהבים לשמוע. אנחנו אוהבים לשמוע צלילי מוזיקה. אנחנו אוהבים לשמוע צלילים של ריקודים ושל צחוק של ילדים. אבל כן, יש גם צליל כזה. את יודעת טופי? דווקא הצליל הזה של האזעקה הוא צליל חשוב מאוד. מה חשוב בו? עוד פעם את עם השטויותים שלך? לא, זה ממש לא שטויותים טופי. אם תקשיבי, תראי שאת מסכימה איתי גם. נכון שכשאנחנו רוצים לחצות את הכביש, אז נכון שכשאנחנו רוצים לחצות, אנחנו עומדים. כי הרבה פעמים יש בכביש, מעבר חצייה? נכון. ומכוניות? נכון. אבל יש עוד משהו אחד שאומר לנו, היי, תמרור עצור. להיזהר. עצור? להיזהר? מה, את מתכוונת לרמזור? נכון, וברמזור יש אור. צהוב, ירוק ואדום. אז מה קשור? וואי. אילנית, את מתכוונת שהאור האדום אומר לנו לעצור ולהיזהר, זה כדי לשמור עלינו? נכון? אם יש אור אדום ברמזור, את יכולה לעבור את הכביש טופי? לא, מה פתאום? אוקיי, אז אם יש אזעקה
צבע אדום שאומרת, היי, עצור, צריך להפסיק את כל מה שעושים לרגע, את המשחקים, את הבישולים, את הניקיונות, את השיעורים, וצריך להיכנס לממד או למרחב מוגן, כי לא לכולם יש ממד, יש כאלה שנכנסים לחדר המדרגות, ויש כאלה שנכנסים לחדר שהוא פנימי בתוך הבית. נכון. וכשיש את ההזעקה, אז מה שאנחנו עושים, זה אומר לנו, היי, עכשיו אתם צריכים לשמור על עצמכם. נכון, כולם, לשמור על עצמם. כולם, לשמור על עצמם. נכון, זה בדיוק זה טופי. ואז בזמן ההזעקה אנחנו נכנסים ושומעים להוראות. ואם אנחנו צריכים להמשיך ולהישאר בחדר, או שכבר אפשר לצאת ולחזור לשגרה. מה שדרה? לא שדרה, שגרה. שדרה? מה זה שדרה? איפה קונים שדרה? אני רוצה שדרה. שגרה זה לא משהו שקונים אותו. שגרה זה משהו שקורה לנו במהלך החיים, במהלך היום. למשל, טופי, זה שאת ואני עכשיו יושבות מדברות. אנחנו לא במצב חירום, נכון. אנחנו לא בזמן הזעקה, נכון. אנחנו יכולות לשבת ולדבר ולאכול ולשחק, אבל אם פתאום טופי נשמע צבע אדום, אז מה נעשה? אוי ובוי, סכנה. טופי, תירגעי. אם נשמע צבע אדום, מה נעשה? אוקיי. ילדים יקרים, אם נשמע צבע אדום, אני מציעה לכולכם לנשום עמוק, ללכת לממד, להיכנס ולחכות שם בסבלנות. טופי, אולי תספרי להם מה את עושה בזמן שאת מחכה בממד. מה אני? כן, את. מה אני עושה? כן, מה את עושה כשקשה לך? אני נושמת נשימות עמוקות. אני סופרת עד 3, כאילו אני מריחה פרח. מריחה את הפרח ונושפת כאילו אני מעיפה ענן רחוק. ושוב נשמת ושוב נושפת. ונושפת, ככה אני סופרת 1, 2, 3, 4, עד שאני מרגישה יותר טוב, ואז אני מפסיקה. ומה עוד את עושה חוץ מלנשום? לפעמים אני רוקדת. את רוצה להראות לנו איך את רוקדת? רגל לימין, רגל לשמאל, 1, 2, 3, תנינה. כן, אני גם רוקדת לפעמים, אילנית. וגם נכון שלפעמים את מספרת לי סיפור? נכון, לפעמים אני גם מספרת לך סיפור, ואנחנו מעבירות את הזמן עד שאומרים לנו שחוזרים לאן? לשגרה, נכון אילנית? נכון טופי, חוזרים לשגרה. כי כשחוזרים לשגרה זה אומר שאנחנו יכולים להמשיך לשחק ולאכול ולבשל, ולפעמים קצת לצאת לחצר ולהסתובב ולראות טלוויזיה. יש המון דברים שאנחנו יכולים לעשות בשגרה. נכון, וגם אפשר להצטרף לזום, נכון אילנית? נכון, יש זום שאת יכולה לפגוש גם את החברים שלך, ואת יכולה לפגוש את המורים שלך, נכון? ולעשות קצת שיעורים, כי חשוב גם קצת ללמוד, נכון טופי? נכון, אבל אפשר שלא ייתנו לי שיעורים? אפשר שלא ייתנו לך שיעורים טופי, וגם אם ייתנו לך קצת זה טוב, זה קצת מעסיק את הראש. אז אילנית, מתי כל זה ייגמר? האמת טופי, את שואלת שאלה שגם אנחנו המבוגרים לא ממש יודעים לענות עליה. זה מצב שהוא קצת מבולבל, לא ממש יודעים מה קורה. את מבינה טופי? כן, אז מתי זה ייגמר? אז תראי, לכל דבר יש התחלה, יש אמצע, יש סוף. המלחמה כבר התחילה, אנחנו כבר באמצע שלה. עוד מעט, עוד קצת, יגיע גם הסוף. מה שבטוח טופי, מה בטוח? מה שבטוח טופי, בטוח. מה בטוח? תתני לי לספר לך. מה בטוח? אני רוצה לדעת מה בטוח. מה בטוח? מה שבטוח טופי, זה שבסוף זה ייגמר. כולנו
נחזור לשגרה אחרת, לשגרה שאנחנו רגילים. אני אוכל לחזור לחוג בובנאות ולהכין בובות? ברור. ולשחק עם בובות? כן. ואני אוכל לחזור לבית ספר? כן. ולפגוש את כל החברים? כן. ולצאת לטיולים? כן. ולבקר את סבא וסבתא? גם כן. ואת תלכי לעבודה? כן, אני אלך לעבודה. אני אחזור ללמד את הילדים. וכל אחד יחזור לעשות את מה שהוא עשה לפני. אילנית. מה טופי? בא לי. מה בא לך? בא לי שזה כבר ייגמר. את צודקת. גם אנחנו המבוגרים מאוד רוצים שזה כבר יהיה מאחורינו טופי. אז אנחנו צריכים לעזור לעצמנו, לחשוב מחשבות טובות. ואם קשה, לספור עד 3, כן. ולקחת נשימות עמוקות. ולהיות עסוקים בדברים טובים, בדיוק כמו שאמר טופי. לרקוד, לשחק, לספר סיפורים, לעשות יצירות. אני ממש אוהבת יצירות, אילנית. גם אני. ואת יודעת, אילנית, גם לפעמים עוזר לי לצייר את מה שאני מרגישה. נכון, טופי, אני זוכרת ציור אחד שציירת. את זוכרת מה הוא היה? איזה? ששאלתי אותך, טופי, מה את מרגישה עכשיו? ואז אמרתי לך שאני פוחדת. נכון, ואז שאלתי אותך, טופי, איך נראה הפחד? ואז ציירתי מין ענן כזה גדול עם עיניים ופה שהוא עצוב קצת. נכון, ואז שאלתי אותך, טופי, איזה צבע יש לפחד שלך? ואני אמרתי שלפחד שלי יש בצבע קצת צהוב וקצת אפור וקצת, מה זה היה? אני חושבת קצת כחול וקצת אדום. נכון, ואז שאלתי אותך, טופי, ומה הכוחות שיש בך כדי להתגבר על הפחד הזה? אני לא זוכרת. כן, אני זוכרת. אני אמרתי שאני יודעת שאבא ואמא שומרים עליי, ושגם יש צבא חזק מאוד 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 ששומר עליי ועל כל המדינה. נכון, מאוד טופי. נכון, יש לנו צבא מאוד מאוד חזק ששומר עלינו. נכון. וגם שכמו שאמרת עכשיו שאנחנו נחזור לשדרה, לא שדרה, שגרה. נכון, נחזור לשגרה, אז הכל יחזור להיות אותו דבר כמו שהיה, וזה מאוד מרגיע אותי לדעת שבסוף זה ייגמר. נכון, טופי, יפה שלי, בסוף זה ייגמר. ומה שאת נתת עכשיו את העצות לילדים, שאפילו גם אם פוחדים קצת, אפשר לצייר את הפחד ולבדוק באיזה צבע הוא, איך קוראים לו, איך הוא נראה, איזה צורה יש לו, וכמה מ1 עד 10 אני מרגישה ככה, או מרגיש ככה. אם אני פוחד 1, שזה קצת, פוחד 5, שזה באמצע, או פוחד מאוד מאוד, כי עכשיו יש מצב חירום ואני קצת דואג, אז אני פוחד 10. אבל אז כשאני רגוע, אני גם יכול להגיד שאני רגוע 5, ואני רגוע 10, אוקיי? אז צריך לפעמים גם לראות, כי כשאנחנו מציירים את הפחד או את הרגש שלנו, ואנחנו מדברים עליו, אז זה גם עוזר לנו להירגע. נכון, טופי? נכון, בהתחלה אני לא רציתי לדבר, אני כאבה לי ממש פה, את רואה אילנית, פה ממש כאב לי בבטן שלי, כי אני לא רציתי לדבר, אני הייתי עצובה ואני הייתי כועסת, אבל אני הבנתי שאם אני משתפת ומדברת ומספרת את מה שאני מרגישה, או מציירת, או קצת עושה נשימות, זה מרגיע אותי, אילנית. נכון, ובדיוק בגלל זה, טופי, אני רציתי שאת ואני שב ונספר את זה לילדים. כי את יודעת, טופי, שהרבה ילדים שעכשיו יסתכלו עלייך ויגידו, מה עוזר לטופי? אנחנו רוצים גם כמו טופי, שיהיו דברים שיעזרו לנו, יעזרו לנו להתגבר. אז ילדים יפים שלי, ילדים יקרים, המצב הזה, שמצב החירום שלנו, שעכשיו נמצא ופוקד את כולנו, הוא מצב שיחלוף, מצב שיעבור. הכי חשוב שתזכרו שגם אם קצת קשה,
וגם אם אתם מודאגים, וגם אם אתם קצת לא מבינים מה קורה. יש לידכם מספיק אנשים שעוזרים לכם. כמו שאת עוזרת לי, נכון אילנית? נכון. ואבא ואמא, יש לנו צבא חזק ששומר עלינו, והאחים הגדולים. ובכלל, תנסו להעסיק את עצמכם בדברים טובים, ותזכרו, תאפשרו למבוגרים לעזור לכם. קצת קשה, תדברו, תשתפו אותם, תגידו מה קורה, וגם אם משהו לא ברור, הם יעזרו לכם להבין מה קורה בדיוק. אל תישארו עם הפחד לבד, ותזכרו, הכל חולף. נכון. אז טופי, לפני שניפרד את רוצה להגיד משהו לילדים? כן, אני רוצה... אז ככה, אני רוצה לומר לכם גוז'ונים מתוקים שלי, שהיה לי ממש כיף לפגוש אתכם, וממש תודה לאילנית, בבקשה, שהסכימה לי לפגוש אתכם ולספר לכם קצת ולדבר איתכם, כי גם לי זה עזר. פתאום אני הבנתי שלמרות הפחד והדאגה וגם העצב, יש בי הרבה כוח. נכון אילנית? נכון מתוקה שלי. אז אני מחבקת אתכם גוז'ונים, ושולחת לכם חיבוק גדול. ותזכרו, אנחנו ננצח. אנחנו מדינה חזקה, יש לנו צבא חזק, ותזכרו שהכל יעבור. להתראות. טופי, אהובה שלי, תודה רבה שהסכמת לפגוש את הילדים. ואתם ילדים, שמרו על עצמכם. לכו תעשו משהו טוב. לכו תעשו משהו טוב בידיים. תרקדו, תספרו סיפורים, תציירו, תשחקו. ותזכרו, עוד מעט הכל ייגמר.